מתקרב מגה קטם. למה לכתמים אין שמות כמו לסופות? מה קורה? מה האירוע? אני גם חושבת שצריך לעשות ועדת השמות לכתמים. מנכ"ל עמותת צלול, מור גלבוע איתנו. קודם כל, איך קטם בסדר גודל שמה שאני קורא, אני מבין, הוא די משמעותי, פשוט נע לו באין מפריע ואיש לא רואה. כן. איך זה עובד הדבר הזה? אז לפני 48 שעות בערך, מערכת לוויינית אירופאית זיהתה את הכתם הזה, ואנחנו, משרד להגנת הסביבה, קיבל התראה על הדבר הזה. זה יכול לקרות ממחוליות, זה יכול להיות מכל מיני שפחים כאלה שקורים, זה יכול להיות מהרבה מאוד סיבות. בכזה גודל? כי הבנתי שהוא ממש גדול. כן, אבל גם לא ידעו באמת להגיד מה המקור שלו, מה הגודל שלו, ממה זה נגרם, מה הסיפור, זה דלק, זה זפת, זה נפט, זה גולם, לא ידעו להגיד הרבה דברים, רק זהו קטם, ואנחנו נכנסנו לערכות מאוד מאוד גדולה, כי זה בדיוק ממש שנה. מאז אסון הזפת, אנחנו זוכרים, ב-17 לפברואר, שנה שעברה, שהגיע לחופי הארץ. ברגע שקטם כזה מגיע לחופי הארץ, הוא מייצר סכנה סביבתית מאוד מאוד גדולה, פוגע במערכות אקולוגיות, פוגע בסביבה, מאיים על מתקני התפלה שלנו, יש לנו מתקני התפלה גם בחדרה, דיברו על זה שהקטם אמור להגיע לאזור מכמורת, אם זה היה מגיע לשם, באותו רגע מתקן התפלה מושבת, זה פגיעה מאוד מאוד גדולה, גם במערכות אקולוגיות, גם לחיים שלנו. יש בזה איזושהי סכנת חיים? 75% מהמים שאנחנו שותים היום הם מהתפלה, הם מי ים מותפלים. אנשים לא יודעים את זה, חושבים שאנחנו שותים רק מהכינרת ומבארות. המציאות של משבר אקלים וההתייבשות של המקום הזה מזמן כבר לא מאפשרת לנו את הפריבילגיה הזאת, ולכן זה מאוד מאוד מסוכן. גם למערכות אקולוגיות, גם לבעלי חיים וגם לנו כבני אדם. זה ממש מאיים בצורה ישירה על מי השתייה שלנו. עכשיו, כל הדבר הזה... איך מתמודדים... פיזית עם קטם בכזה סדר גודל, מה? שואבים, מדללים, מה עושים? מה הפעולה שבטית? זאת השאלה הכי דרמטית במקום הזה, כי בעצם אחרי כעבור שנה בעצם, שראינו שישראל לא מוכנה בשום צורה להתמודד עם אירועי אסון נפט כאלה בים, ובסופו של דבר, כשזה מגיע לחוף, זה אומר שאנחנו לא ערוכים. האירוע לפני שנה, איזה ציון אתה נותן להתנהלות של המדינה עם האירוע הזה? האירוע לפני שנה או איזה היה? שנתיים? שנה בדיוק, 17. איזה ציון אתה נותן למערכות שלנו? היום ונורא, אין לנו יכולת להתמודד עם הדבר הזה, ואחרי אותו אסון התכנסה ועדת מנכ"לים של משרדים בין ממשלתיים, המליצו שורה ארוכה של החלטות ומסקנות של מה צריך לעשות כדי להיערך. יש תוכנית נקראת התלמ"ת, תוכנית לאומית להתמודדות עם מצבי שפך של שמן בים. הערכות, אנחנו מקבלים מידע מגורמים במשרד להגנת הסביבה שחסרים כ-150 מיליון שקלים לתקצב את התוכנית הזאת למשך 5 שנים, זאת אומרת חסרים 30 מיליון שקלים בשנה. משרד האוצר תוקע את הדבר הזה, בעצם חסרים עשרות תקנים של עובדי המשרד, חסרים הרבה מאוד כלים, כלי שיט ומשאבות, כדי להגיע כמה שיותר מהר לאותו קטם כשהוא קורה, לשאוב, לספוג את הדבר הזה. אין לנו מערכת מודיעין, אין לנו מערכת לוויינית משלנו. אז אתה אומר שבשנה הזאת, להוציא בטח ישיבות ממש מהנות שהתקיימו, שום לא עסקנו שום התקדמות. שום דבר לא קרה. הוציאו ניירות והדפיסו, אגב, יערות גשם ומחזור וכו', אבל אתה אומר, בשטח כלום. יודעים בדיוק מה צריך לעשות, יודעים איזה תקנים, עשרות תקנים חסרים, יודעים איזה כלי שיט חסרים, יודעים איזה מתקנים חסרים, אבל את הכסף אין, וזה משרד האוצר, ומפה אנחנו קוראים למשרד האוצר, לליברמן, בואו נמנע את האסון הבא. לא, הוא לא מחלק מתנות, אתה לא הבנת את הסיטואציה. אז זה משהו מפה, יש את ההזדמנות לקרוא את הקריאה הזאת למשרד האוצר, בואו נמנע את האסון הבא, בואו נתקצב את התלמ"ת, יש גם חוק אגב, התלמ"ת זאת גם תוכנית, אבל זה גם חוק, שמ-2008 מנסים לחוקק אותו, עדיין זאת רק החלטה ממשלתית, החוק הזה לעולם לא חוקק ולא תוקצב. ולכן אנחנו נמצאים במצב שאנחנו נמצאים בעצם, לא ערוכים ולא מוכנים. במידה וקורה מצב כזה שהקטם מתקדם בלבר אזור ההתפלה, מה זה אומר כלכלית למדינת ישראל או פיזית? מה קורה? קודם כל זה אומר פיזית שאת חייבת לנתק את מתקן ההתפלה. אוקיי. מתקן ההתפלה יודע לקחת מים מלוכים, להוציא את התמלחת, להפוך אותם למי שתייה מתוקים. הוא לא יודע לזקק נפט. הוא לא יודע להתפיל נפט. אז היה.
אוקיי, ברגע שהמתקן ההתפלה מושבת... לא יודעים להפוך נפט למה? מה ההשלכות של זה? זה פוגע ישירות בכל אספקת המים לישראל. ואם זה קורה בכמה חופים במקביל, ואת צריכה לנתק כמה מתקני התפלה במקביל, מאוד יכול להיות שאת לא יכולה לספק מים, ואת סוגרת את הברז לאנשים ששותים את המים האלה בסופו של דבר. תגיד, תוצאות האירוע, בשנה שעברה ישבנו באולפנים דומים, וניהלנו שיחות אימה דומות, איזה משקעים השאיר האירוע הקודם על המערכת החופית בישראל? אז בסופו של דבר, כשקטם שמן כזה מגיע, אז יש המון המון נזקים אקולוגיים שקורים כבר בדרך. משהו כמו 20% מהדבר הזה אפשר לשאוב ולטפל בו. כשזה מגיע לארץ, עשרות ומאות מתנדבים בכל הארץ, עם כפפות ומסכות, הלכו ואספו את הזפת הזה. יש כמה מוקדים בודדים בארץ שזה עוד נשאר, אבל הנזקים נשארו. אבל הדבר החשוב ביותר, שגם אם קטם השמן הזה כרגע לא קיים, קיבלנו שוב איתות לזה. יש אפשרות שהוא לא קיים? כן. כי כרגע משרד להגנת הסביבה, כרגע בעצם... מה אנחנו רואים בתמונות הלוויין וב... ב-48 שעות האלה בעצם יצאו כלי שיט לאתר את כתם השמן, ולא מצאו שום דבר, והמשרד להגנת הסביבה בעצם פרסם הודעה שהכתם לא קיים. כן, שהכתם לא קיים, אבל קיבלנו פה איתות מאוד מאוד חשוב ומשמעותי, שמדינת ישראל לא ערוכה להתמודד עם אסון נפט וזפת בים. אז הכנו תסריט מלחמה למלחמה שנמנעה? הכנו תסריט מלחמה למלחמה שנמנעה, וטוב מאוד שהיא נמנעה, ואנחנו לא רוצים להיות במקום הזה. אבל בעידן שבו אנחנו כל כך מכורים לדלקים פוסילים, כרגע בים יש רישיונות לעשרות קידוחים, קידוחי אקספלורציה של גז ונפט. זה המצבים שבהם יש הכי הרבה סכנה לדבר הזה. יש הרבה מאוד כלי שיט שעוברים במרחב הימי עם חליות נפט, כמו שאנחנו יודעים, אנחנו חשופים לסכנה. ברגע שיש כל כך הרבה תשתיות של דלקים פוסיליים, הדבר הזה יקרה מתישהו. לא בעד הגדלת מאגרי הגז של מדינת ישראל, כי גם לטובת האנרגיה יותר בריאה, שהיא בריאה, ירוקה, שמייצר הגז. אם אנחנו מדברים על מאגרי גז, אז אנחנו יודעים היום בעידן של משבר אקלים, וזה אומרים 99.9 מדעני האקלים של האום, אנחנו צריכים... אז אנחנו צריכים להפסיק לקדוח קידוחי גז ונפט בים. אנחנו צריכים גם בשלב הזה... מור גלבוע, תודה רבה.